ברוכים הבאים כולם לאליפות העולם בשחייה. אנחנו במרכז הימי, הצלילה והמים של מלבורן. ומסתבר שיש איזה חלק מהתחרות שלא מראים בטלוויזיה, הוא הכי טוב באמת, וזה החימום בין הקפיצות למים. נמצא איתנו הפרשן לענייני חתיכים, עופר פיין, שלום עופר. שלום. תודה שהצטרפת אליי היום. אם אני חושב שחימום זה מה שהם עושים לנו עכשיו. אני חושב שאולי נתחיל לכמה מילים על האופנה והלבוש. כי כמו שאנחנו אולי מכירים מעולם השחייה ולא מעולם הקפיצות, יש כל מיני חליפות שהתחילו להשתמש. אולי תרחיב על זה קצת עופר. שעושות את ענף השחייה ומסתירות כל חלק טוב בגופם של השחיינים. לעומת זאת, אני שמח לבשר שזה לא הגיע לכאן, לא הגיע לדייבינג. טוב לכך. טוב לכך. הם כולם שם ביחד, קופצים מכל גובה אפשרי. אנחנו בעצם בתחרות קפיצה מסוכרנת, קופצים עשרה מטר, קופצים מזוגות, והניקוד הולך על ביצוע, סינכרון, ואנחנו נוסיף גם על חתיכיות ובכלל אהדה כללית. בחימום זה גם הזמן שלנו לבדוק איזה זוג אנחנו נרצה לצפות בו אחר כך. למי נעניק את זוגות הכפיים שלנו? כן. בסדר, ואנחנו ניפגש שוב בשחייה עצמה, בקיצור. עד אז אנחנו נתחיל. כן. אוקיי, תודה שחזרתי בינינו, והזוג גרמני. זה היה גם מקום תשיעי, אבל בשבילי מקום ראשון. מתכוננים הקפיצה, קפיצה שלישית. מוכנים? והלוך חוזר. הסינכרוניזציה שלהם קצת יצאה מכלל שליטה, אבל מפצים על זה בהרבה דרגות אחרות. ציונים לא משהו, הייתי אומר. כן, נכתפים, מסתדרים, מתארגנים. לזוג הבא. אופר, מה אנחנו יודעים על הזוג הזה? הם מקסיקנים. הם עושים את הקפיצה בדרגה שלוש נגד ארבע, כי זה די גבוה. והם נראה הם הצליחו, הם מקומים די נמוך עד עכשיו. אוי, קצת חבל. טוב, עד לא. אני רואה... אם אתם רואים את הקו השחור הזה, שמצלמה שצונחת יחד עם הקופצים לתוך המים. האם יש גם יציאה מסוכנת מהמים? כן. תכף נשמע את הקהל מריע. אוסטרליה. אולי הם ככה יקפצו להם על הפלטפורמה, זה מאוד נחמד. ראפ. מה? קצת שפריץ. לא ששפריץ דבר רע, אבל... וקיצה למים אולי בעצם כן. בוא נראה. נו, קשה להגיד שהם ציונים כאלה הגיעו רחוק. לפחות לא על הגמר. יפה. בוא נשאר להגיד שלום. ונחזור לקפיצה.